Rosh Yeshiva de la Rosh Yeshiva à Miami, qui va parler au téléphone quelques minutes à la mémoire de Monsieur Touboul. Taïr Chassidim, שתדעו שהאבדה עם פטירת הרב טובול זה לא אבדה בשביל המשפחה, בשביל החסידים בפריז, בצרפת, כי אם זה אבדה לכלל החסידים וזה אבדה לכלל בני ישראל. וכידוע, אחד מהפירושים של הרבי במה שאומרים לו אבל המוקם מנחם מסכם בסך שער אבל יציאים ירושלים. מדוע מדמים את האבלות של היוחד לאבל יציאים ירושלים. ואחד הפירושים שהרבי אומר שכמו בחור בבית המקדש היא אבלות לכלל ישראל, כנו בכל אחד ואחד, שאם יש אבלות ליחיד זה באמת אבלות לכלל ישראל. ובנידן דידן בפרט שידוע שהרב טובול היה אדם יקר, אדם חשוב, מחנך פר אקסלנס, אלפי בנות עברו על ידו, נתחתנו ובנו ביתם היסוד התורה והמצווה. ולכן במצב כזה זה אבדה לכולנו. במצב כזה אין מה להגיד, כי כמו שאמר משה רבינו כשנסתלקו נודע ואביהו, משה רבינו אמר שזה עניין של בקרב הקודש. והמענה, התשובה של אהרון, מה היה? וידן אהרון, וישתוק, אהרון שתק, כי זה למעלה מהשכל, למעלה מהגבול, למעלה מההבנה וההשגה שלנו. כשהיה המאורע בכפר חב"ד, תש"פ, אז הרב אמר שאין מה להגיד כי אם וידום אהרון. אין מה להגיד כי אם זה כך עולה ברצונו של הקדוש ברוך הוא. זה ברור שהוא קורבן להשם. וברור שהוא מצטרף עם כל החסידים והצדיקים והרבאים והרבי שלנו בראשם לעורר רחמים רבים על כלל ישראל. זה עת צרה היא ליעקב וממנו יבשע. וכפירוש הבעל שם טוב שצרה אותיות צדיק ריש ה' כשעושים איזה חילוף אז זה צייר תעשה לטבע. זאת אומרת ממנו, מהצרה יבשע, שיהיה יתרון האור מתוך החושך. ברור שיהיה יתרון האור לאחר כל העניין הזה, לא רואים עכשיו אם זה ברור שכן יהיה, ומקווים ובטוחים שהאור הגדול שיהיה, זה יהיה ביאת המשיח, אבל עד שזה יהיה, צריכים לעורר רחמים רבים אצל הקדוש ברוך הוא, שיצילנו מכל הצרות האלו. ידוע הסיפור שפעם ישבו חסידים יחד עם הרבנית רבקה, שהיא הייתה אשת הרבי מרש, ודיברו על איזה צרה שהיה. ואחד אמר, זכר ודרי בשתהלפם, בטוח, ברור שהקדוש ברוך הוא יעזור. היא אמרה, עבד הקדוש ברוך יעזור, אבל עד שהוא יעזור צריכים שיעזור, שתקף ומעט הוא יעזור. והיא התחלה, תחילת הכל, צריכים ביטחון גמור בהשם, שיצאנו מן הצרה הזאת, וכל החולים יתרפאו, בבחינת גני השם רפאך, מה שכתוב בחסידות, הפירוש שכאילו מעולם לא יכולים, וכל הבריאים לא יהיו יכולים, ושזה יהיה בקרוב. ובנגיע פטירת הרב טובול, זכר צדיק לברכה אפשר לומר, צריך להיות החי ייתן הליבי, ללכת, להתבונן, ולהחליט ללכת בעקבותיו ביראת השם, הפוצץ התורה והחסידות. ואני רוצה להוסיף שמתקרבים לי"א ניסן, יום הלדש של הרבי, יום ירידת נשמת הרבי לעולם הזה. וידוע שאז בתרס"ב, לפני שנולד הרבי, היה זמן צרה לבני ישראל, על ידי פוגרומים יוצא בזה, אני לא זוכר בדיוק מה היה אז הבעיה, אבל כתוב היה צרה ליעקב אז. כתוב שכמה ימים לפני פסח, תרס"ב, נתבטלה הצרה. וזה היה בערך י"א ניסן. זאת אומרת, שלא רק עבודת הרבי, כשעבד כל עבודתו בעולם הזה, גרמה רק השפעות טובות לישראל, כי אם גם
תקף כשנולד, עם ההולדת שלו, שבאה נשמתו לעולם הזה, כבר התחילה השפעות טובות. והיומים האלו נזכרים ונעשים, ועומדים קרוב לי"א ניסן, זכות של הרבה, שהוא בוודאי עומד בשמיים, מעל נעמד ומשמש, אף כאן נעמד ומשמש, ומאיר ימים רבים על כלל ישראל ועל כלל החסידים והכל אחד ואחד בייחוד והכולם ביחד, כפי שהרבה היה אומר תמיד, על יידן וידרית, ומורה רחמים רבים, ובוודאי שזה יפעול כל העניינים. תקף ומיד יתבטל כל הצרה הזאת, ונזכה להביע את המשיח בכל הצדיקים, בכל החסידים, והרב טובול בתוכם יהיה קיצור לנו נשוכנו עופר, שזה יהיה תקף, ומלכנו בראשינו, בביאס משיח צדקנו, אמן. Thank you, Rav Shapiro. Maintenant, nous allons avoir la traduction par le Rav Shmuel Lebeki des paroles du Rav Shapiro. Rav Shapiro a dit, Chassidim, vous devez savoir que la perte de Rav Touboul, c'est pas que pour la famille ou que pour les Chassidim de France, mais c'est pour tout l'ensemble des Chassidim et pour Klal Israël. C'est une des explications que le Rabbi disait sur un Makom Menachem Etrem, pourquoi on compare la veloute particulière de chacun à celle de Tzion Yerushalayim? C'est parce que de la même façon que la veloute de Beth Amikdash est pour tous les Juifs, la même chose, la veloute de chacun, on fait partie, c'est la même veloute. Surtout M. Touboul, c'était quelqu'un d'important, c'était un méchaner par excellence, il a éduqué des milliers de filles et qui ont construit, qui ont fondé leur maison sur les bases de Torah Mitzvot. Alors, c'est une perte pour nous tous. Il n'y a rien à dire. Il faut dire que, comme Moshe Rabbeinu nous l'a dit à propos de la Istakout de Nadav Avihu, Bekrova et Kadesh, je me sanctifierai parmi les proches, et Vaïdom Aaron, Aaron il s'est tué. Quand il y a eu l'histoire de Akfar Chaban en Tafshin Tetzain, où on a tué 5 Barouim, le Rabbi a dit, il n'y a rien à dire. C'est comme ça, Allah Birtsono, comme ça Dieu l'a voulu. Bien sûr, c'est évident que c'est un korban d'Hachem, et c'est évident qu'il s'associe avec tous les chassidim, les tzadikim, les rabbanim, et surtout nos rébéim, et le Rabbi Berosham pour réveiller Rachamim Rabim sur tout le peuple juif. C'est Etzar Yaakov, ou Memena Ivashia, c'est un moment difficile pour Yaakov, mais c'est de ça qu'il va être libéré. Et comme c'est connu, le Pirouj du Baal Shem Tov, que tsar, le mot tsar à souffrance, c'est aussi le mot tsoar, une fenêtre. Ça veut dire que de la tsar, on va trouver à Yitron Haor Menachosh, on trouvera un supplément. De cette tsar-là, on va sortir, il y aura une très grande lumière, on est certain qu'il y aura une grande lumière avec la venue de Mashiach. Et jusqu'à la venue de Mashiach, il faut être Moré Rachamim Rabim, pitié chez Dieu qui nous sauve. Comme c'est connu l'histoire qu'il y avait des chassidim qui étaient assis avec la rabbinite Rivka, la femme du Rabbi Marash. Et ils ont parlé sur un problème qu'il y avait. Et il y en a un qui a dit, c'est sûr que Dieu va aider. Alors la rabbinite Rivka a dit, c'est sûr que Dieu va aider. Mais jusqu'à que Dieu va aider, il faut que Dieu il aide. Donc il faut être Tachon Gamou, il faut être certain que Dieu va nous sortir de cette Sarah-là. Tout le monde va guérir avec l'aide de Dieu. Kani Hashem Rofecha, c'est connu dans le Pshat de Chassidut, Kani Hashem Rofecha, ça veut dire que Dieu nous envoie d'une façon qu'il n'y a même pas besoin d'être malade, on n'a pas besoin de passer par cette étape-là, que ce soit Bekar ou Mamash. Et surtout, à propos de la ptira de Rav Touboul, Zecher Tzadik Livracha, on peut dire, Zecher Tzadik Livracha, alors il faut à Chaïten et Libo réfléchir, prendre des décisions, d'aller suivre ses traces, diffuser la Torah et la Chassidut, renforcer la Yirat Shamaim. Et Rav Shapiro rajoute, si on se trouve quelques jours avant le Nissan, le jour où la Neshama du Rabbi est descendue dans ce monde-là. C'est connu qu'avant que la Neshama du Rabbi est descendue dans ce monde-là, il y avait des tsarot pour le peuple juif. Et le Rabbi précédent, il a dit que quelques jours avant Pessah, les tsarot, ils ont été annulés. Ça veut dire que le fait même que le Rabbi est descendu dans ce monde-là, avant même que le Rabbi puisse agir, déjà ça enlevait les tsarot, ça ramenait des hashpot, des bonnes hashpot dans le monde. Alors, c'est Ayam Manim Niskarim Elassin, l'anniversaire du Rabbi, ça fait tous les ans. C'est comme on se trouve avant le Dafisan, c'est sûr que le Rabbi, le Omed Meshamesh, Bamarom, le Malana, le Omed Meshamesh, Afkan, le Omed Meshamesh, le Rabbi, il sert pour les Chassidim, il prie pour les Chassidim, pour tous les Bnei Israël, tous les Chassidim, mais sur chacun individuellement, comme le Rabbi disait, Aleidin,